נכון, הוא לקח 3 ימים בשבוע, למה אחרי יום עבודה קשה צריכים לנקות את הראש? ירים את הפס מוקדם ב7 ב10 ירים, ב10-8 אנחנו בחוץ. כולנו ביחד. הוא ועוד 2 עובדים. באו 3 עובדים לרעיון העבודה, אחי. לא שווים שקל, וואלה שקל לא שווים. סכין לא יודע לחתוך עגבנייה, לקלף בצל לא יודע. זה לא כל אלה שבאים לא בעלי מקצוע, הוא לא צריך את הלשכה בכלל. הבוס שלי, זה שעבד אצלו, היה אצלי יום ראשון, הוא נכנס אליי בפנים, לפס, מלא אנשים, איך התחיל לחבק אותי, נשק אותי פה בכתף, בראש, אומר לו, יש לך נכס זהב ביד, תשמור עליו. הוא לקח את אח שלו בצד, התחילו לדבר, לא יודע, בוא נראה, אולי... הוא אמר לי בכוונה, אני אמרתי את זה, אם הוא לא יעלה לך, תבוא אליי. כאילו, אם לא יעלה לי את המשכורת, אמרת לו, אתה רואה, יש אנשים...